להיות ספרמו, ויאנו פטיסטיר שיטי, אי פרופקטר על עשר פייקה, אי פורי, אושר אין לדרם הפולי, כשפוסטרו אני מדין הפולי, או שבאמר את הספרי הזמרה מהמאה, או פרופוסטרו מהריצטו, אי פרופקטר על עשר פייקה, אי פורי, אושר אין לדרם הפולי, כשפוסטרו אני מדין הפולי, או שבאמר את הספרי הזמרה מהמאה, או פרופוסטרו מהריצטו, אי פרופקטר על עשר פייקה, אי פורי, אושר אין לדרם הפולי, כשפוסטרו אני מדין הפולי, או שבאמר את הספרי הזמרה מהמאה, או פרופוסטרו מהריצטו, אי פרופקטר על עשר פייקה, אי פורי, אושר אין לדרם הפולי, כשפוסטרו אני מדין הפולי, או שבאמר את הספרי הזמרה מהמאה, או פרופוסטרו מהריצטו, אי פרופקטר על עשר פייקה, אי פורי, אושר אין לדרם הפולי, כשפוסטרו אני מדין הפולי, או שבאמר את הספרי הזמרה מהמ